אמנון, מה העניינים? מה קורה איתך? מה שלומך ואיך בצפון? כן, כן. הפעם אנחנו הולכים ליישוב מאוד מיוחד שנקרא אמירים. או, שישר, מה אתה חושב עכשיו על זה? ישר אתה חושב ש... טבעוני. נכון. בכניסה, מה שנקרא, פותחים לך את התיק, בודקים שאתה לא מכניס איזשהו סטק קטן ליישוב כזה שבחוץ. אתה יודע, ריח כזה יכול להסגיר אותך כאילו אתה מעשן מריחואנה בשיקון בתל אביב בערך. זה נכון. אז היישוב אמירים, שבאמת בכניסה יש שלט מופלא, כתוב ברוכים הבאים ליישוב הטבעוני אמירים. אבל הפתיחה הזאת היא שום דבר לעומת מה שיקרה לכם כשתחצו את כל היישוב, קודם כל תחצו אותו לאט. כי משמאל ומימין תמצאו כל מיני אנשים שמתעסקים בכל מיני מלאכות איזוטריות, כל מיני מרפאים כאלה ואחרים. אני מדבר במובן החיובי של המילה. זהו, כי אני חייב להגיד לך שהייתי שם וניסיתי על גופי ובשרי כמה מהדברים, והיה ממש כאילו ממש עבד. כן, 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 יש מיסטיקנים מסוג, יש המעגל המתגלגל. זה פחות, אבל דברים אחרים. כן, כן, ויש גם אנשים שמארחים בביתם לאוכל נפלא, צמחוני כמובן. בדיוק. אבל הדבר הכי דומיננטי, רן, באמירים זה הנוף. וכשאני אומר נוף, אני באמת אומר הנוף הגלילי הכי חזק שיכול להיות. בקצה היישוב יש מצפה שנקרא מצפה כנרת. כל מה שאמרתי הוא כלום לעומת הכנרת שנראית משם. אתה מגיע... מחנה, קודם כל נכנסים עד הקצה, עד הקצה, עד הקצה. יש שילוט נפלא, אין שום בעיה. יש שם מגרש חנייה? אפשר לחנות שם? כן, כן. יש מלא חנייה. לא בעיה. רק אל תחסמו את הכביש הראשי. אנשים מאירי פנים, דרך אגב, זה יישוב שהתושבים שלו חצי, יש שם הרבה חבר'ה ככה דתיים. הייתי מגדיר את זה רוחניים, אבל פתוחים לחלוטין. אני הילכתי שם, מישהו הזמין אותי לתפילה, אני הילכתי שם, מישהו הזמין אותי לאיזושהי מדיטציה. אתה חי שם בתוך הזה שבאמת עולם של אנשים מופלאים וחביבים. איזה כיף. מתעסקים. כן, כיף, כיף לגמרי. עכשיו, אתה יורדים לתוך המצפה הזה, כי יורדים אליו, יורדים במדרגות, זה מין אמפי שמתחתך, כשאתה יושב שם למעלה, מתחתכם, אתם פותחים את העיניים, מסתכלים דרומה, אתם רואים מצד אחד את כל הרכס של קרני חיטים, עם אותם שתי קרניים שם של הארגה של פעם, יותר למטה, השלולית הענקית הזאת, שהיא כבר לא שלולית, היא אגם, תאמין לי, הגשם האחרון עשה לה. כן, אפשר להתגאות. האגם הלאומי שלנו תפח. באמת, באמת. אחרי שגמרתם, שבעתם מן הנוף, פתחתם איזה סנדוויץ' קטן ותרמוס, תעברו משם ברגל, מרחק של 200 מטר, מצפה שנקרא מצפה מנחם. היופי של אמירים זה התצפיות, ותכף תראה עוד הפתעה בתוך היישוב. מצפה שנקרא מצפה מנחם. אני מתנצל מראש, אני לא זוכר מי זה המנחם הזה, אני נראה לי שהוא היה טייס בחיל האוויר. כן, יש שם איזה מטוס. נכון, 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 נכון. קודם כל אני צילמתי את המטוס הזה, שאלו אותי אם אני ישבתי על הכנף של המטוס וצילמתי את זה. אתם, מי שיש לו ילדים ויבוא לשם, זה מופלא בשבילם. זהו פסל, זאת אנדרטה כמובן. לא מטפסים על המטוס, אבל זה מאוד מאוד מרשים. וגם הנוף, כמעט אותו נוף כמו במצפה כנרת. משם מתחילה לצאת טיילת של פסלים שנתרמה על ידי מוזיאון תל אביב. יש בה איזשהו נוף חביב כזה, שכאילו אתה יוצא מתוך היישוב ומטייל בתוך היער. אתה, הבתים, אתה יודע, הבתים באמירים הם נסתרים, כל אחד במקום אחר. פסלים נעים, נוף נאה. ואתה שואל אותי, מצד אחד לראות את המרחב הגדול הזה, ומצד שני ככה להסתופף בתוך הצי החורש, כולה בתוך יישוב קטן, אתה יודע, לא לקחתי אותך עכשיו לראות איזה בריכה סודית או משהו. זה טיול נפלא. ואחרי שסיימתם את כל הדבר הזה, מה אני אגיד לך? כל מה שצריך לעשות, אולי ללכת לשכנים שלנו, הדרוזים למעלה, בעין אל-אסד, להסתכל יותר מגבוה. ויש שם המעיין שפועם כל השנה, לפחות בעין אל-אסד, כי המעיין שאתה יודע למטה של פרות כבר, המים בעין ירמיאל כבר לא עובדים. אז הנה יצאנו לתוך יישוב שנותן לך את כל מכמני יופיו של הגליל, לפחות בעיניים. אנשים נפלאים, מקום נפלא, נוף נהדר. רן, לא צריך יותר מזה. אמנון, נשיקות מכאן, מיפו. תודה רבה לך. סוף שבוע נפלא. ביי ביי. ביי ביי, להתראות. ביי.